בשבילי? לא, זה השריר. השריר. וואו. לא ליפול אחורה, בואי בואי לכאן קצת, בואי בואי עוד קצת. אני לא יכולה ליישר. צריכה להתאמן קצת. זה הג'ינס. או מיי גאד. נהייתי דוגמניה. יש על מה לעבוד. תפי הציפור הזאת, זה קורמורן. הנה, ובא ציפור ואפילו צייצה לך. מוח, איזה חום. כן. נמזגן? עוד תקומי. אה, את רוצה אז? ואז תסי, כן. בתאילנד עם האחיות 2017. יש לך את זה ביותר ארסים? ארסנופיל. ולדימיר! תסתכלי לעתיד. לא, ולדימיר לא צועק, זה ולדימיר! רגע, עכשיו נעשה אחת יפה. ארס גמיש. ארס גמיש וחם לו. חם לו. במטה. תודה רבה, מיכל. בשמחה. שלא ישרף לי המוח. יש גם נוף יפה. כן, את הנוף הכי יפה. את הנוף ההוא כבר צילמתי. די, ימשיכי. מצווש? שים כבד בך מצווש? אוי, בדיוק. אתה בבור, אה? תעשי ברבור. תגידי את המילה השנייה. הסיסמה השנייה. תגידו לי איך נהנית. ממש. יופי, אני שמחה. They are so young. Sometimes no reason for them. They don't have choice with their family. Don't have money to them. Take them to the temple. They can see the knowing. I think we love that.